הם יצאו לקרב וראו מראות שישארו איתם לעד. פשוט חסר אונים, אתה מבין? אתה מול כלום. שהשאירו בנפש צלקות שלעולם לא ירפו. זה ארדקור, זה 20 שנה כאילו. אתה חי עם... כל רעש קטן, כל בום, כל דבר, אני קופץ, אני פותח עיניים, לא מצליח לישון. הם הולכים לישון מדי לילה עם סיוטים על אותו שדה קרב שמעולם לא עזב אותם. אין מילים לתאר, זה הכל... הם קמים אליו בבוקר וחיים אותו כל יום. הפלשבקים בלילה, זה ממש כמו חלום מציאות. אי אפשר לתאר כאילו את הרמת הדריכות שאתה נמצא כל היום. הקרב שלהם עוד לא נגמר. קשה לי מאוד בחוץ. הילדה שלי לא רצה להתקרב אליי, מרוב שהייתי כל הזמן טעון ודרוך. רציתי לעשות לעצמי משהו. הוא נתן את הנשמה שלו שם, והוא השאיר אותה בעזה. האפשרות שלנו לעזור מתחילה עכשיו. ארגון הידברות המפעיל את מחלקת בנפשנו לסיוע להלומי קרב ובני משפחותיהם, נרתם לתמוך בהם. ואתם דואגים ותומכים, והנה עכשיו אנחנו פה בבית מלון, בחוף גיא, שזה אתם הזמנתם אותנו, שיהיה לנו קצת שקט בנשמה, לנו ולילדים, קצת להרגיש משפחה. היציאה החוצה תמיד מהירת הנפש, ועוזרת להתמודד, וזה גם מעברר נורא. וואו, זה הקלה. ולבוא ולקבל חיבוק, להידברות, זה משהו שנשאר לאורך הזמן. עוזרים עוד היום להלומי הקרב שהקריבו למעננו ולמען המדינה בתמיכה עבורם ועבור בני משפחותיהם, מתגייסים למענם. לחצו על הקישור.